אני לא בא מהעמדה של הצייר, אני בא מהעמדה של האדם שכותב מילים ומנסה בשלב מסוים לבדוק כמה המילים האלה יכולות להיות פלסטיות. נהפוך את התערוכה לסוג של מגדל בבל. נראה איך המילה מפית נשמעת בשפות אחרות, כי האתגר היה לראות מה יעשו עם מילה בתוך השיר שמתעסקת עם שפה.